איצון. אליהו לא מצליח לקבל את הכדור. עכשיו אליהו מפעיל שם את סופו עם כל הכוח לשתיים שלו. ברגו. אליהו, סופו חופשי, רוצה אותו, יש לו את בגיץ' עכשיו על הגב, מניח עוד שתיים. קלנייטיס רוצה את הכדור מתחת לסל, זה לא הולך אליו. הולכים לדלינקייטיס, פוגע. איזו פתיחה של ז'לגיריס. קולינס מכניס אותו כדי לקבל חזרה, אבל זה בורח לו. פניני מעיף כדור שם מהיר לדורון פרקינס, שמניח את השתיים. מה, החילופים של פטרוביץ' הצליחו. מכבי סוגרת. ומכבי עם עוד חטיפת כדור. איצון עכשיו יקבל את זה, מסירת ווטרבק, והכדור שלו נכנס, ומכבי רושם את יתרון ראשון. שבע. יש למכבי עוד פאול אחד. שש שניות. הכנסת כדור לבגיץ', הנדריקס יצא, עוד הוצאת כדור אחת. שבע לזרוק, פנימה לסופו, ששם את השתיים הללו. סופו רוצה את הכדור, זה הולך אליו. שניים סוגרים אותו, מוציא את זה לבלו מרחוק, והכדור שלו נכנס, דיוויד בלו. שלנגה, משאיר אותו, קנאיטיס. עוד ניסיון אחד מרחוק. מילקניס, קצר, ריבאונד אורון פרקינס. הולך עכשיו את צ'אק איצון, מכבי מתפרצת מהירה, כמו בספר, וליאור אליהו גומר את זה. יופי של כדור של פרקינס, זה מה שהאוטלט פסח. ארבעה מול שניים, בא מתפרצת, והנה דורון פרקינס נמצא שם כדי לחטוף את הכדור הזה. זהו צ'אק איצון, יש לו את פרגו ברחוק, הולך לליאור אליהו, משלים את השתיים שלו, ומכבי ביתרון עכשיו, פטרוביץ' מבקש את פסק הזמן, מכבי חוזרת ולוקחת את ההובלה. עכשיו הוא מקבל אותו, אבל יש לו כבר את פרקינס צמוד. חמש שניות, סוף שעון, ארבע, שלוש שניות לזרוק, לוקח זריקה ליאור אליהו, והכדור שלו נכנס לשלוש. שבע, שש שניות, חמש שניות, איצון פינה אחת, בלו פינה שנייה, פרגו הולך לבד, איזה דנק של ג'רמי פרגו, סיים כאן את המחצית, 35-34, סתירה מצלצלת לשומרים שלו, פרגו, איצון, סופו, עובר יפה את בגיץ', בין בגיץ' לקלימביץ'וס, תנועה יפה שלו. איצון יוצא מן הכלל, הולך עכשיו את פרקינס לשתיים תלילות עד הסוף, ומכבי עם היתרון הגדול ביותר שהיה לה הערב, 42-36. לנגה, בגיץ', על הנדריקס. חייב להיות לפניו, אין לו את היכולת לעצור את בגיץ', שנהיה מסיים הרבה יותר טוב ממה שראינו במשחק הראשון. פרגו. אליהו. מתרומם גבוה, פעולה יפה מאוד של יור אליהו. מול צ'אק איצון. אף אחד לא יוצא למילקניס והוא תופר את השלשה. שתי קבוצות מעבר לתחום העבירות. עוד ניסיון אחד לשלוש. גם זה נכנס עכשיו מהידיים של פוצ'וס. מגיע פוצ'וס. כדי לסגור את מילקניס. מנסה להיכנס עליו, עובר אותו. גרין עודף, פרקינס זוכה בזה. קצר. ומכבי עם עוד הכתב ועוד הכתב, היא נהנשת עכשיו בצד השני. שלנגה. קלנייטיס עכשיו. פוצ'וס. אליהו, לבלו. אולי עכשיו ייכנס לו. שום דבר לא הולך לדיוויד בלו, האם בלאט צריך להגיד אולי להבין שהערב זה לא הערב של בלו ואולי לחפש שם מחליפים. איצון, סופו, בגיץ' עושה את העבירה וגם נקודות של סופו, אתה רואה שיש שם סימון כל פעם שסופו בצבע מקבל את הכדור, אוטומטית עבירה עליו. פרגו עכשיו, ינסה לחדור עד הסוף, ג'רמי פרגו עם השתיים, הולך לפרגו, מסובב שם שלושה שחקנים, ג'רמי פרגו. מכבי חייבת עכשיו לעצור את ההתקפה הזאת. סופו חוטף את הכדור הזה מצוין. שולחים עכשיו את צ'אק איצון, מצליח להגיע. פרקינס חופשי ברחוב. 23 שניות אחרונות. זה הולך לסופו עכשיו. שני שחקנים עליו, שתי נקודות של שחורציאניטיס עכשיו. והיתרון של מכבי, סופוקלי שחורציאניטיס. ונייטיס מכניס את הכדור. ביתאים כבר תוקפים את הסל. משיגים את הנקודות. פרקו מכניס כדור.
סופו מגיע כדי לקבל אותו חזרה לג'רמי פרגו. ינסה עכשיו ללכת אל הסל, איצון מרחוק לשלוש, והגלור שלו נכנס, צ'אק איצון עם השלשה. 10 שניות ו-4 עשיריות, ז'לגיריס עכשיו עם הכדור, מכבי ביתרון 2, ומכבי יש שתי עבירות לתת. כן, איצון רואה, ז'לגיריס פה עזרה לא טובה של פוצ'וס, איצון רואה, ז'לגיריס רוצה לגמור את העניין, בלו מן הקו, הכדור שלו הולך החוצה, לוקח אותו, חוטף אותו, דיוויד בלו, שנייה אחרונה, זהו, מסתיים המשחק, מכבי מנצחת בקובנה, 71-68, זה היה קשה, לא עם כדורסל גדול, אבל עם מלחמה ענקית, ומכבי זוכה בראשות הבא.